אז עושים, מנסים לעשות הפרדה בין אנטי-ציונות, לאנטישמיות, אבל זו האנטישמיות שמשנה את פניה. המעניין הוא שבעידן הפוליטיקלי קורקט, ישנו עם אחד ודת אחת שאפשר לא להיות איתה פוליטיקלי קורקט. וזה היהודים. אפשר להגיד עליהם הכל, אפשר להשמיץ, אפשר לקלל, אפשר לנעץ, ואין שום בעיה. אין חופש אקדמי היום, לא באירופה ולא בארצות הברית. יש בריונות, אנטישמיות שנשלטת על ידי בריונים בתוך הקמפוסים, שטיפת מוח לסטודנטים שאנחנו רואים, ויש ארגונים, גם ארגונים יהודים לצערי הרב, שמכנים את עצמם ליברליים, כמו למשל JVP, Jewish Voice for Peace, שעושים ממש מחנות של BDS. יש כאן חברי כנסת מהרשימה המשותפת שיוצאים עם דרכונים דיפלומטיים מהכנסת כדי לקדם את ה-BDS ולתדלק את האנטישמיות הזאת. זה מאוד מאוד מצער. אירופה צריכה להוות את השעון ה-wake-up call, מה שהם אוהבים לומר. קריאת להתעורר בעצם, קריאה להתעורר כדי שהיא לא תלך בעקבותיה של צרפת, אנגליה, שלא נגיע למצב שהם כבר לא יוכלו להתהדר ב... אם ברשותך, אדוני יושב ראש, עוד שני משפטים? בבקשה. תודה. הם לא יוכלו להתהדר ב-Judeo-Christian values שכל כך אוהבים לומר, ובראייה שלי, האנטישמיות הזאת מובילה אותנו למסקנה אחת מאוד חשובה. יש לנו את מדינת ישראל עכשיו, וצריך לשמור עליה מכל משמר. תודה, אדוני יושב ראש. תודה רבה.